אם טוב לך, אתה לא מחפש לעשות דברים לא טובים. אדרבה, אתה עושה מעשים טובים. אתה רוצה להמשיך את הטוב הזה, ואתה ממשיך לעשות דברים טובים. אתה לא מחפש רע, אתה פשוט מחפש טוב. אז אם אתם שואלים אותי, מה יניע אתכם לטוב? אם יש לך איזה רצון לעבור עבירה. שלמה המלך אומר, טוב בת חרבה ושלווה בה, מבית מלא זבחי רובי מדון. אתה רוצה להיות שמח, שמה רק צרות. זה הכוח שיניע אותנו לעשות טוב. אותו דבר בבית שלנו, בן בעל לאשתו. אתה מרים את הקול, אז האגו שלך קצת מתנפח. שיחקת אותה גבר. טוב לך בחיים, אחי? גבר, אתה דופק על השולחן, אתה מאיים. חזק וברוך. שיחקת אותה גבר. טוב לך בחיים? לא. אשתך מפחדת ממך ולא אוהבת אותך. הילדים מפחדים ממך ולא אוהבים אותך. לא טוב לך בחיים. אתה יודע מתי טוב לך בחיים? כשאתה בא הביתה ואשתך שמחה לקראתך. אתה יודע למה? כי ויתרת. אם אני עכשיו עומד בדילמה, לכעוס או לא לכעוס, לצעוק או לא לצעוק, לפגוע או לא לפגוע, טוב לי בחיים, אני לא מחפש מריבות. אם רע לי בחיים, אני אחפש רע. היסוד הזה, האור אין סוף השתבח שמולעד, בורא עולם כולו טוב, מושלם, מושלם. אין לנו בכלל הבנה מה זה בורא עולם. אין לנו הבנה. הטוב הזה, זה אנחנו. זה התורה הקדושה שלו. זה משהו שמוביל אותנו בחיים. בוא נדבק בטוב, באושר, במילוי, ונברח מהרע.